יהוד בעל פה. האוניברסיטה העברית בירושלים, המכון ליהדות זמננו, המדור לתיעוד בעל פה. עדותו של מר יהודה פרידן, תל אביב, כיכר המדינה, מספר 16. עדותו של מר יהודה פרידן, תל אביב, כיכר המדינה, 16. המראיין קלס שלמה. המראיין קלס שלמה. טלפון בית 250454. שאלה, מר פרידן, תועיל בבקשה למסור ובקיצור על תולדות חייך עד ספטמבר 1939. תשובה. נולדתי בדצמבר 1918 בעיר לודג'. למדתי בבית ספר עממי יבנה, שהוא היה בית ספר בנוסח של תרבות, אבל היה בית ספר פרטי. ב-34 נכנסתי להשלמת הלימודים התיכוניים בגימנסיה הראשונה העברית מיסודו של בראודה, אותה סיימתי ביוני 37. בשנת 29 הוכנסתי על ידי המנוח שמואל גביש יחד עם כל הכיתה לתנועת גורטוניה, ושם הייתי פעיל כחניך ומחנך ומדריך עד 37. ב-38 נרשמתי לאוניברסיטה בוורשה, ובאופן מקביל למדתי במכון למדעי היהדות מיסודו של פרופסור שור. באותו זמן הייתי גם פעיל בהנהגה הראשית של גורדוניה, עזרתי, זאת אומרת הייתי יחד עורך את הסלובו מלודיך, וכל מיני פעולות אחרות שהיו עד 39. ב-39 פרצה המלחמה. שאלה, האם בחוגי התנועה של גורדוניה או של החלוץ או שליחים או אתם בעצמכם הייתה איזושהי החלטה להישאר או לברוח מזרחה? תשובה. לא, הפעולה הייתה, זאת אומרת למעשה לא הייתה שום החלטה. אני זוכר שבתחילת ספטמבר, כשרק פרצה המלחמה, היו אצלנו ארבעה שליחים, קלמן לוין, צבי גינסבורג וקויפצ'אייזן, למעשה שלושה היו. הייתה התלבטות גדולה, היו פגישות בין יתר השליחים מתנועת החלוץ ומהשומר הצעיר, הם לא ידעו מה לעשות, היו במבוכה גדולה, אם להישאר עם התנועה, אם זה דבר שיהיה בר חלוף. והנה בשביעי בספטמבר הם השיגו את הוויזות והחליטו, כולם התארגנו ונסעו, יצאו לרכבת, לתחנת הרכבת ורשה מרכז, ואני הייתי המלווה, אני עם ציפורה פלדמן, ליווינו אותם, הלינו אותם לרכבת, חזרנו בלילה בשעה 2-3 לפנות בוקר, אולי 4 לפנות בוקר, חזרנו בחושך ברגל מהתחנה, והנה אנחנו רואים שכל החברים אורזים את החברים אורזים את התרמילים. שאלנו מה קרה, מסתבר שהקולונל אומיאסטובסקי נתן הוראה לכל הגברים לעזוב את ורשה. זו הייתה ההוראה המפורסמת הזאת. באותו מעמד ארזנו את החפצים, הצטרפתי אליהם, היינו ארבעה חברים. אני, היה חבר יצחק, אבל הם לצערי כולם כבר אינם בחיים. ויצאנו, ובכן היה יצחק זילברברג, היה ראובן ירוזלימסקי,
הייתי אני, ולמעשה היה עוד חבר אדם אחד שהוא היה חברה של אחת, נעמי רבינוביץ, זה אחותו של יהושע רבינוביץ. טוב, זהו. יצאנו, נדדנו 7 ימים, הגענו לברסט בערב ראש השנה, אני חושב זה היה. הגענו לברסט, וברסט הייתה מופצצת. היינו שם איזה 10 ימים, ונכנסו הרוסים במקום הגרמנים, ואחר כך חזרנו עוד פעם מברסט, מברסט-ליטובסק, חזרנו לוורשה. בתחילת אוקטובר הגרנו לוורשה, היינו שם בקומונה של ההנהגה הראשית. ברחוב? ברחוב לשנו 6. ואספנו את החברות שלנו שהיו שם, ציפורה פלדמן, חיה גולדנברג. כן, ועשינו שוב את הדרך ברגל, עכשיו הלכנו בדרך אחרת, בכיוון לביאליסטוק. שאלה, חזרתם, הלכתם, באתם, מה הכריע על הליכה חזרה לוורשה, ומה הכריע ביציאה מוורשה פעם נוספת? לחזור. תשובה. בברסט היינו למעשה 3 חברים מהנהגה הראשית, וגרנו אצל, נמצאנו בדירה בביתו של ראובן ירוזלימסקי, והוא, זה היה ביתו, הוא נשאר, אני ויצחק זילברברג חזרנו, מכיוון שרצינו להסדיר את העניינים בתנועה, לא ידענו מה, איך שם העניינים התפתחו. בשאלה, אתם חזרתם מיוזמתכם? מיוזמתנו, לא היינו בקשר עם אף אחד. עכשיו העיר הייתה הרוסה, מספר פגזים פגעו גם בדירה שהייתה לנו, וכעבור מספר בערך, כעבור 4-5 ימים התארגנו ויצאנו לדרך. הפעם עברנו גם בדרך לביאליסטוק. הגענו למלקיניה, ממלקיניה לביאליסטוק. מביאליסטוק באנו לרובנו, שם נודע לנו שהביתה של ציפורה פלדמן נהרס. משם אני עברתי ללבוב, מרובנו. הגעתי ללבוב. בלבוב הייתה הנהגה הראשית של גורדוניה, חובבמה 12, חובבמה 12, זמן מסוים. אולי שבוע, אולי שבועיים, אם זה לא מעניין מה הם עשו שם. הדירה הזאת, זו הייתה הקומונה של גורדוניה, היא הייתה מלאה פעילות, היו שם כל חברי ההנהגה הראשית. שמות. ביניהם באואר, מוטי באואר, והיה שם איזו ליימבנד. היה בחור אחד, שכחתי את שמו, סלומון ואדלה. כל פנים הייתה כל ההנהגה הראשית, היה מרכז, היו באים חברים, היו מתעניינים, וכעבור איזה זמן, לא עברו איזה שבוע או שבועיים, אני חיפשתי לי מקום להסתדר שם, נרשמתי לאוניברסיטה בלבוב, אבל לא ניצל, אבל מכעבור יומיים שלושה החלטתי לעבור את הגבול דרך שניאטין, שניאטין זלוצ'ן. ניגשתי לשם, הגעתי עד בשניאטין, או זלוצ'ן, התחנה היא זלוצ'ן נדמה לי, קיבלתי שם כתובת של חבר של ההתאחדות, ואצלו נשארתי ללון, למחרת יצאתי ברגל לתחנת הגבול, הגעתי עד לגבול, לשלבה, ושם עצרו אותי מחסום, שאלו אותי מה אני רוצה, אמרתי אני רוצה לעבור לרומניה, לקנות בגדים, אמרו שזה זול. עצרו אותי, החזירו אותי לשניאטין. באיזה תאריך זה היה, אתה לא זוכר? זה היה בתחילת, במחצית אוקטובר, 39. משם עברתי, משם חזרתי לזה. שאלה, זה היה מבצע אישי פרטי שלך? זה היה... או באת בדברים
עם אנשי הנהגה וראו את זה כשליחות, עם עוד אנשים וכתובת? תשובה. תשובה. זה היה מבצע מאורגן ויזום יחד איתי על ידי החברים בהנהגה הראשית. כן. משם חזרתי, הסתדרתי באיזה בית סטודנטים במחצית נובמבר. הגיע אליי בבוקר פעם יצחק זילברברג והודיע לי שישנה הוראה לעבור ולהעביר את החברים לווילנה, שישנה תנועת... אז אספתי את החפצים שלא היו לי והגעתי ללוצק, הם גרו שם. משם קיבלתי תדריך איך להגיע ללידה, לאן לפנות. לאן? ללידה, מיד אני אגיד לה. שם ראשית כל הופניתי, היה שם איזה פונדק, פונדק יהודי ברחוב צ'צ'גומאיה. משם אמרו לי לקשור קשר עם אדם בשם ברגר, שכחתי את שמו הפרטי. הוא היה מרכז העניינים מטעם החלוץ דרור. כתובת הקשר הייתה באותו רחוב צ'צ'גומאיה, ושם היה, נתנו לי כתובת של אדם, ואני נכנסתי, פגשתי שם את חברי שהוא היה חבר השומר הצעיר בלודג', משה לובלינסקי. הוא מסר לי לאן לפנות, אל מי מהחברים לפנות. ובכן, היה זה ברגר, ואינני זוכר יותר, ברגר שמו היה, הוא אמר לי, קבענו פגישה בקולנוע, פה ושם, עברו איזה מספר ימים, נשלחתי לדרך, יצאנו, אתה רוצה לדעת את הדרך? יצאנו דרך בכיוון ביינקוניה, היה מקום כזה, ביינקוניה, המדריך שלנו, המוביל, היה איזה גוי שהיה צריך לעבור לגבול לאישישקי, לרחוש נפט. אבל הוא לא ידע את הגבול, תפסו אותנו, הביא אותנו לתחנת הגבול הליטאית. שם במקרה פגשתי חייל אחד ליטאי, יהודי, שהתבהר שהוא בגורדוניה, היה חבר גורדוניה. וסיפרנו לו הכל, דיברנו איתו יידיש, הוא נתן לנו הדרכה ועברנו עם הכביש עד שהגענו בחזרה, אף אחד לא פגע בנו, הגענו ללידה. כעבור מספר ימים קיבלתי הוראה לנסות דרך חדשה. ממי? גם מחברים מברגיה, זה הכל מברגיה. ונסענו, אני ועוד חבר אחד, אני צריך להיזכר מה שמו היה, והגענו לאושמיאנה. אושמיאנה זה מקום ש... כן, סליחה. לא הלך, חזרנו. בפעם השלישית יצאתי, ואז עברנו את הגבול, הגענו לאישישקי, משם לווילנה. בווילנה הייתי בקיבוץ גורדוניה והתחלנו להתארגן התחלנו להתארגן שם בקבוצה, אבל ראינו ש... איפה? בווילנה זה היה אוז'שקובה, הקיבוץ היה באוז'שקובה. היינו מספר, כן, הוחלט, הייתה ישיבה של ההנהלה של הקיבוץ, וזה היה אותו דבר, התנועה, הקיבוץ. אני קיבלתי על עצמי לחזור ללידה, כן, וגם זה היה בשיתוף עם ביאלופולסקים, האחים ביאלופולסקים מהתאחדות. והשתתפו בדיון הזה אפרים טוביה שאחד. חזרתי ללידה. משם הגעתי, נפגשתי, כן, כבר, אבל כשחזרתי הפעם ללידה, כבר הייתי בתוך העניינים. נפגשתי עם נחמיה גרוס,
והיו שם עוד חברים מהשומר הצעיר, מדרור החלוץ, לא זוכר את השמות שלהם. והתחלנו לארגן, נודע לי באותו מעמד שכבר התחילו להגיע, חברים שבאו באותו זמן, הספיקו לעבור את הגבול. היו חברים מגורדוניה מלודג', מגורדוניה מבולקוביסק, משדלץ, ממזריץ', מכל מיני מקומות. היו כאלה שהם עברו, זאת אומרת, בתור ביז'נסיס. פליטים, כן. והכתובת שלי הייתה ידועה, הייתי ידוע בכל העיירה הזאת בלידה. היו מודיעים לי, ארגנתי לי בית כנסת, את הבית הכנסת ברחוב של צ'גומיה, ואותם חברים שלא היו להם, בדרך כלל שהיו באים בקבוצות, שיקנתי אותם באותו בית כנסת, והם היו שם מספר ימים עד ליציאה לדרך. העניין נמשך בדיוק עד סוף דצמבר. בסוף דצמבר סגרו הרוסים את הגבול הרמטי, ומאז אי אפשר כבר היה לחצות את הגבול. באותו יום משהו הייתה, זאת אומרת, באותו יום היה עם נחמיה גרוס, כן, הסתובבנו והיה שם ראש המיליציה. הוא הכיר אותנו ומסר אותנו לקומנדנט של המיליציה. זאת אומרת, ראש המיליציה האזרחית הייתה, והוא מסר אותנו כל שדה. לקחו מאיתנו המסמכים והבטיחו לנו שיבואו למחרת ויקרו אותנו. אבל בינתיים הסתלקנו כולנו. חזרתי ללבוב, הייתי שם, כן, מספר ימים, איזה שבוע, ללבוב, הכל בבמה. אחר כך חזרתי, כעבור שבועיים חזרתי, בינתיים הצטרף אליי חבר מקלוש. הוא היה חבר בוסליה, שמו היה דודי כהן, דוד כהן, דודי כהן. ויחד איתו היינו פעילים, היינו שם עוד שלושה חודשים, לא יצא מזה שום דבר, עשינו כל מיני ניסיונות, אמרו שהשטחים יוחזרו, שחלק מהשטחים יוחזר לליטאים. שב פה. שאלה. אתה נשארת במה שקרוי זפדנה. איפה היית או מה קרה איתך עד לאיזה מפנה אחר? תשובה. עם קבוצות. היינו בקבוצה אחת בפוסטאבי. פוסטאבי זה מקום, אתה יודע איפה זה טוב. פוסטאבי היינו עם קבוצה, אמרו שהשטח הזה יעבור לרשותו של ליטא, שיהיו חילופי טריטוריות. היינו שם איזה חודשיים, לא יצא מזה שום דבר. לקראת פסח חזרתי ללידה, פגשתי שם את אשתו של דוקטור טרטקובר. מלווינה. אני יודע אם קוראים לה מלווינה, לא זוכר. זה אחותו של שלייק. לא, זו של טון, דוקטור טון, נלי טון רוסטובה. הם היו בקבוצה אחת, ורציתי לעזור להם, לא הלך, הם פחדו לעבור. היה גם רובן צדרבאום, אתה יודע מי זה? ארזי, רובן ארזי, גם כי רצה לעבור, נשאר ברוסיה. העיקר חזרנו באפריל, או בתחילת מאי, אפשר להגיד, אני זוכר שזה היה פירבו מייסקיה. חזרתי ללבוב, לא היה לי איפה לגור, והסתובבתי שם איזה שבוע ימים, למתי בפוזמצ'ה, תחנת הרכבת, עד שמצאתי איזה מקום, התחלתי להסתובב, ונפגשנו עם חברים מהשומר הצעיר. הגעתי. זה היה באותו זמן, תחילת מאי, שהרוסים היו עושים אובלבות, זאת אומרת חיפושים. סריקות. סריקות. נגד יהודים קצינים בצבא הפולני שהיו בלגיונים לפעמים. והיה פחד גדול מאוד. קצת למשים, כן, בסדר. העיקר ככה הסתובבנו עד יוני. ביוני נעצרתי על ידי, בסוף יוני,
נעצרתי בלילה במקרה, אבל לא היו לי תעודות, עצרו אותי, שמו אותנו בפיוטרה פבלה, בקזרמת, בקסרקטין, ובסוף יוני, היינו שם איזה שבוע ימים, בסוף הביאו אותנו ברכבת, הגענו לריבינסק. מי קיבל אותנו שם? הגנרל רפפורט. אתה שמעת על גנרל רפפורט? זה חשוב מאוד. הגנרל רפפורט הוא שקיבל אותנו מכאן שהיינו המשלוח הראשון של פולנים למחנות. עד אז היו שני משלוחים שהיו שולחים אותם לפסולקי. כן, משם עברנו לפרסובו, בוולגה, עם הוולגה, ומהוולגה לנהר שקסנה. הגענו לפרסובו, שם עבדנו באיזה קריטת יערות. טוב, הגענו מפרסובו, בחורף, בתחילת החורף, עברנו לפרבורי. פרבורי, זה היה שם הזה. שאלה, אתה נקלעת עם המוני רבבות פליטים, כן. בתוך מחנות רוסיה, בצפון, בקור וכו'. האם זכורים לך אלה אירועים מיוחדים בנושאים יהודיים כמו מפגשים או שיחות או חגים או משהו, ונגיע ליום השחרור? תשובה. כן, בדרך כלל היו יהודים מסורתיים שהיו שומרים על המצוות, מקיימים את המצוות, מתפללים, אמנם בלי תליתות. ומלבד זה היינו חברים, היו חברים מבני עיר שהיו ממכבי, גם פגשתי חברים, היו מגורדוניה. בדרך כלל לא היינו עוסקים הרבה בזה, הצדדים היו, החיים היו קשים. שאלה, כן. האם עמדתם בקשרים עם חוץ לארץ, זאת אומרת פולין או אמריקה או ארץ ישראל, תשובה? מתוך המחנה? כן. מה פתאום? לא, בשום אופן לא. שאלה, אנחנו מגיעים ליום השחרור, מה, מתי, איך? תשובה. באוגוסט 41 שוחררנו מהמחנה, רציתי לעבור את הגבול, החוזה של שיקורסקי, החוזה עם שיקורסקי גרם לשחרורנו מהמחנה. כל אחד מאיתנו קיבל, זאת אומרת, רשות להביע את משאלתו למה הוא רוצה לעבור. אני משום מה מצאתי במפה את העיר קוטאיסי בגרוזיה. מקום זה היה נראה לי שקרוב מאוד לגבול עם טורקיה. מכרתי אותו, יחד איתי היו עוד כמה חברים מאותה בריגדה. ובסוף, באוקטובר 41 שוחררנו מהמחנה. באוקטובר 41 שוחררנו, נסענו ברכבת, קיבלנו כרטיס, נסענו ברכבת. מתי הגעתם? בערך 10 ימים נמשכה הדרך, עד שהגענו פעם למקום אחד שירדנו, ראינו שזה גן עדן עלי אדמות, דקלים, וזה שמו דרבנט. נו, אמרנו, הלאה לא נוסעים, לא צריך קוטאיסי, לא צריך שום דבר. לאחר מכן ראינו שזה לא היה משנה, מכיוון שקוטאיסי או דרבן זה עוד מאות קילומטרים מהגבול, ולהגיע לגבול מצד הרי הקווקז זה דבר בלתי אפשרי, אנחנו לא ידענו את זה. ככה נשארתי בדרבן, שם הייתי, לא זוכר אם פגשתי חברים. בדרבן נשארנו עד 42, עד נובמבר. בנובמבר התקרב, הייתה סכנה גדולה. הצבא הגרמני היה כבר בנלצ'יק, במוסדוק ובנלצ'יק, שזה כבר היה המקום הקרוב ביותר, שזה בערך איזה 200 קילומטר מאיתנו, ואז ניתנה הוראה
לאלה שנשאו את התעודות, זה נקרא אודוסטוביירניה, שהיו את התעודות מהמחנות, לעבור לעשות אבקואציה לאסיה התיכונית. ככה יצאנו לבקו, מבקו לקרסנובודסק, מקרסנובודסק אחרי תלאות הגעתי לקרמינה בלילה. בקרמינה הגעתי בלילה, הגעתי זה בערך איזה 10 קילומטרים מהתחנה העירה. הגעתי העירה, פגשתי שם חבר מגורדוניה בז'ז'ינה. מליניאק, מליניאק, הוא היה מבז'ז'ינה. מליניאק שמו היה. נדמה לי את השם, שכחתי, נדמה לי זה אב. יש לו אח היום בניו יורק, שהיה בהתאחדות. טוב, הוא אומר, מה תיסע? השארתי יחד איתו. וזה היה קרמינה, זה היה בסיס גדול של צבא אנדרס. אבל הגעתי כבר לאחר שהצבא עזב בערך איזה חודש, חודשיים, חודש. שם נשארתי. עד 46, באותו זמן היו שם לנו, פגשתי שם הרבה חברים מהתנועה. שאלה, אתה מגיע לקרמינה, נפגש עם כמה חברים מגורדוניה. כן. אם הייתה איזושהי פעילות של מפגשים או אירועים או משהו, אנא תפרט. אנחנו היינו... תשובה. לא היו שום אירועים מיוחדים, מכיוון שהיינו חברים כמו אחים היינו חיים. ולא היה צורך בשום דבר... שאלה, חיים כמו אחים, מה זאת אומרת? אתם עבדתם, הרווחתם, כל אחד חי בדירתו או חייתם יחד בקומונה, היו חולים, עזרתם אחד לשני וכדומה, תשובה. לא היינו, לא עבדנו ולא היינו חיים בדירות, היינו שם חיים עלובים, על פי רוב עסקנו בעסקי אוויר, לא עבדנו, לא היה כדאי לעבוד אצלם, וכך היינו שנה, שנה וחצי. סליחה, אני חוזר על שאלתי. כן, כן. אתם גרתם יחד? לא גרנו יחד, גרנו יחד. אני מבקש שאלה, אני שואל במפורש, האם גרתם יחד? האם היה משהו ביניכם של קופה משותפת, של עזרה הדדית, או כל אחד עשה בספקולציה בזה ורק נפגשתם בלילות? אני רוצה להגיד לך שקופה הייתה כאן קופה משותפת, זאת אומרת שלא היה לנו פרוטה בכיס, בנשמה, אז היא הייתה משותפת. עכשיו, לגור, לא היה איפה לגור, שם אין דירות, אין בתים, שם זה עומדים חדרים. היום הבית קיים, מחר הוא מתמוטט מהגשם. זה היו קיביטקות, מה שנקרא. וגרנו בתחילה, זה היה צפוף מאוד. במקרה, אני גרתי עם חבר שלי, שלום דורנר. גרנו איזו תקופה ביחד, עם עוד משפחה אחת. אחר כך הוא עבר לדירה אחרת, ובסוף הוא עבר לסמרקנד. עכשיו, הוא היה בקרמינה, הוא באיזושהי דרך, הוא שלח מכתב או לטהרן או לתל אביב, והתחיל לקבל, קיבל חבילה, משלוח חבילת עם עזרה, סיוע. הוא מסר לי את אותו, גם את שמי הוא מסר לשם, וכך גם אני התחלתי לקבל, וזאת הייתה עזרה גדולה מאוד, סיוע. שאלה, יהודה, תאמר בבקשה, אולי זכור לך, מתי התחלתם לקבל את החבילות? אני קיבלתי את החבילות, אני חושב שזה היה לפני פסח 44. כן, תמשיך בבקשה. כן, אני התעוררתי, זה בא באופן מפתיע, ובאמת זה הייתה בשביל הצלה גדולה, מכיוון שכבר ימים לא הייתה לי פרוטה בכיס. לא הייתי אפילו קם, הייתי קם מאוחר כדי לחסוך את הארוחה. טוב, עכשיו ב-45 נסתיימה המלחמה. עוד ב-40, זאת אומרת, בזמן שם היו הרבה חוגים של נוער באותה עיירה, והיינו חיים למעשה חיים חופשיים מאוד. הנוער היו שרים שירים בעברית, היו נפגשים ככה באופן חופשי. עכשיו היה מקרה אחד שאדם בשם קופצ'יק,
זה כדאי לציין, הוא היה יוצא ליטא. הוא התחתן עם בחורה מווילנה, לא חשוב אם מווילנה או מפולניה, פולניה, והוא קיבל, סידר לעצמו גם כן תעודה כזאת של פולני מהמחנות. ביום בהיר אחד בא המפקד של ה-NKVD מהמקום, הסתכל לו בבית, בדק את הכתובת, ובלילה באו ולקחו אותו. וככה הוא נעלם, זאת אומרת שהוא ידע, הם ידעו בדיוק מה כל אחד מי הוא עושה ואיך הוא עושה, מאיזה מוצא הוא, מאיזה מקום, מה הוא חושב. היו שם גם כמה יהודים שהם היו משתפי פעולה עם ה-NKVD, רובם היו דווקא מסייעים לנו, כיוון שהיו מוסרים את זה בצורה כזאת שלא הייתה מזיקה לנו. טוב, ב-45, אני זוכר מיד עם סיום המלחמה, הגיע שליח ממרכז החלוץ, שני בחורים. מה שמה? שכחתי. בחור אחד היה, שניים מהם היו, הם נפגשו איתי. נפגשו, כן, זה שכחתי להגיד לך, הייתה קבוצה של דרור. הם באו, קודם הם באו אל החברים שלהם מדרור. היה שם אחד, הרשקוביץ', הוא חיית כך בתל אביב. חיית עילית. הוא כבר פנסיונר, לא עובד. אחר כך היה חבר אחר שהוא גר בחיפה, אני לא זוכר את שמו, אבל אני יכול לברר. מלבד זה היו שם עוד קבוצה קטנה של חברים מהשורה, שהם היו חברי החלוץ, וביום בהיר אחד באו גם מה-NKVD, ושניים מהם אסרו אותם. עכשיו כשבאו השליחים האלה מהחלוץ, הם יפנו אותם אליי, סיפרו לי, הם עשו לי, איך אומרים זאת, תחקיר, אם אני מכיר את מישהו זה. הזכרתי להם שאני מכיר את אריה טישלר. טוב, ואז הם נתנו לי הוראות איך לבוא. מצד שני, המשך עדותו של מר יהודה פרידן. טישלר לא היה הכל. אבל הבחור הזה ששוחח איתי רצה לבדוק אם אני מהימן, אם אני מספר סיפורים סתם. אז הוא שאל אותי את מי אני מכיר מגורדוניה בלוץ'. אז אמרתי, טישלר, ולמעשה אני חושב שהזכרתי רק אותו. אז הוא סיפר לי שאריה טישלר חי, ונשאר חי, והוא מת, נשאר בלוץ'. מה הייתה העזרה שהושיטו לכם, אם בכלל, או רק הייתה ידיעה שצריך לחזור? רק הייתה ידיעה, זאת אומרת, הוראה לעשות הכל כדי לחזור. שיש תנועה ו... כלכלית עזרו לכם? או שקיבלתי קצת כסף, או שגם זה לא. אני חושב שקיבלתי איזה סכום כספי. כן, תמשיך בבקשה. אולי, אני לא זוכר בדיוק, אבל קיבלתי איזה סכום, לא הייתי זקוק במיוחד לכסף. שאלה, מתי יצאת את קרמנה? תשובה. קרמנה ביוני 46. שבועיים היינו בדרך. שאלה, ברשותך, לענייני פולין נחזור אחר כך. השאלה מכוונת לדברים בתוך רוסיה. בכל זמן שהותך מאז השחרור, 41 עד 46, 5 שנים בערך, עד שיצאת, האם היה ידוע לך על איזה פעילויות או התארגנויות, או של גורדוניה, או של דרו, או של תנועות אחרות? תשובה. אני עצמי הייתי קשור עם מספר חברים מגורדוניה, אבל לא היינו פעילים באופן מיוחד בשטח התנועתי, לא היה בזה, לא היה לנו, לא ראינו שום משהו חשוב, או אנחנו ראינו שם לעבור את הזמן. לעומת זאת, אחר כך, בסוף, זה אני חושב ב-46, נודע לי שבאותו קרמינה הייתה קבוצה של חברים, שהם היו קבוצה מחברים בחלוץ חלוץ דרור, ביניהם היה אחד הרשקוביץ', שהוא עכשיו אני חושב עובד במכס חיפה,
עבד מסכן. היו שני בחורים, אחד, שכחתי את השמות. היה אחד גם, אבל הוא לא היה פעיל. אחד מביאליסטוק, הוא גר ביהוד, ביהודיה. שאלה, אתה מדבר על האנשים האלה, על דברים שנודעו לך אחר כך כשהיית בפולין, לא, או ידעת על זה בקרמיני? תשובה. חלק נודע לי בקרמיני. לא, נודע לי מיד בקרמיני. אחרי בו השליחים התוודענו כל הקבוצה, ואני חושב שעזרנו ודיברנו, והיינו כבר בקשר עד ליציאה. שאלה, האם במשך השנים האלה של קרמיני, היה לך קשר עם ארץ ישראל פרט לחבילת שהתחלת לקבל? תשובה. כן. כתבתי מכתבים, הייתי בקשר מכתבים עם חבר שלי, עם יצחק זילבברג, הם היו אז בנווה ים, זאת אומרת, אז באקלית, מעפילים. הוא נפטר, אבל אשתו חיה. ואני חושב שזה הכל. אז בלוד שהגעתי ביוני 46, מיד נכנסתי לפעילות, הדרכתי את הסמינר הרביעי של פעילי התנועה, זאת אומרת, מדריכים, סמינר רביעי למדריכים. אחר כך הייתי עורך סלובום לודך, ואחר כך בתקופה מסוימת ריכזתי גם את התנועה. בנובמבר 46 יצאתי, ובדצמבר הגעתי ארצה. 48, סליחה. בנובמבר 48, כן, עזבתי והגעתי דרך פריז, מרסיי, עם הגחל. בדצמבר 48 ארצה. לאן? מחיפה לקריית ענבים. חן חן ורב תודות לך, מר יהודה פרידן. סוף עדותו של מר פרידן. סוף עדותו של מר פרידן.